זוז! תצלם או לשקול? נצלם ולשקול ונצלם ולשקול. מה? גדול. לאט לאט, לא למהר, זה איתמר. ידיים לרוחב, אצבעות, זה מגיע לך, מגיע לך, מגיע לך, מגיע לך. מגיע לך מה שעשית לו. בעדינות, לאט לאט. תרים ידיים למעלה, למעלה, תרים את הדג למעלה, עוד למעלה. עוד למעלה ולכיוון שלי. לכיוון שלי, עוד למעלה. לא אתה, אתה תשכב למטה, תרים את הדג. אז תנוח. או. עכשיו. תניח. תנוח. רגע. תסתכל על הדג אתה. לך לידו, קובי. לך ליד איתמר, לך. בואו. רגע קובי.